הכי קטנים שאני רואה בעיניי עד כל הגבוהות שעברתי בחיי. מסתכל על כל הדברים העומדים פה לפניי, לא מפחיד כי אני יודע שהשם יעזור. Daniel Rogers. 10, 9, 8, 7, 6, 5.
השם כי רבות עבר העם הזה בדרך, ואני הולך עם ראש למעלה, כל אחד ובן או בת של מלך. ככה היה וככה זה גם עלה, יהודי עם נשמה בוערת, בכל מקום ובכל ארץ, לא רוצה שיהיה אחרת. יהודי אני, זה משהו נצחי. בני אברהם, יצחק ויעקב, בני שרה לבכור.